שלום, אני גילי, מאמן קבוצת 3C, והיום אנחנו נראה לכם את אחד המסלולים היפים בארץ, מעלה עקרבים. המסלול הזה מתחיל בעין חצבה. אנחנו למעשה רוכבים 12 קילומטר די מישוריים, שזה ממש טוב לחימום. אז רכיבה בטוחה דורשת אותנו בשול, עם רכב ליווי, בלי רכב ליווי. תמיד בשול, רוב הזמן. הטיפוס לא פשוט למעלה עקרבים, הוא אמנם לא ארוך במיוחד, כ3 קילומטרים, אך עם שיפועים מאוד חדים. דרגת קושי יחסית מאוד גבוהה, ומתאים למתקדמים, רוכבים מתקדמים. רוכבים מתחילים יהיה להם קצת קשה לטפס. אנחנו לא ניכנס לעלייה כשאנחנו על גלגל שיניים גדול מקדימה, יהיה לנו מאוד קשה לדווש. אנחנו נשרף, נתחמצן מהר מאוד, לא נגיע רחוק מדי, וגם לא יהיה הכי בריא להוריד את ההילוך הזה כשהאופניים תחת עומס בתוך השיפוע. טכניקת עלייה, רובנו בדופק כמעט מקסימלי. משתדל לא לזגזג, טפס ישר. התחלנו לטפס במינוס 80, אנחנו תכף מגיעים ל400 מטר. כל זה על פחות מ2 קילומטר. אנחנו חווים פה 18 זיגים באחוזי שיפוע בין 8 ל-21 של רכיבה בפיתולים לא פשוטים בכלל. לאחר הטיפוס, המסלול ממשיך בגבעות מתגלגלות ומסתיים במישור ימין. זה היה מעלה עקרבים, חפשו אותנו בשוונג וסרטונים נוספים של מסלולי רכיבה יפים בארץ.